שלום שלום, אני רבקה וזהו בעלי. היה הוא פעם גבר, היום בטיפולי. מי זה? מה זה? איפה? מי כאן מדבר? שבהרגע יצחק הקרקע מסתדר. אמא להביטינה אני כאן מבשל, מזית של עדשים עם שום קצת פלפל. מה זה איזה ריח? אני רעב נורא. כך נזיפך בתמורתן את הבכורה. מהר נא את בגדי עשיו, מהר נא בני הולבש. קח את המגש מיד ואל אביך גש. מי זה בא? עשיו, אני יודע חוכה. ומה רוצה? אבא, תהי נא ברכה. היום אני מרגיש לא טוב, אני גם קצת חרש. אני בשביל לשמוע צריך קצת למשש. מי זה? מה זה? איפה? כזה הוא המסב. הקול של יעקב, החיידיים של עשיו. ייתן לך השם יתן לשמיים ושמני הארץ ורוב דגל ותירוש. יחבדכו לך עמים, ינשמו לך לאומים, אבק בירי אחיך וישתחבו לך מימיך. עורריך ארור ומברכך ברוך, אמן, סלע כן ירסון. האוכל באמת טעים, אני מאוד מודה. והריח, כריח השדה. מי זה בא? עשיו, אני הוא בכוחה. ומה תרסה? אבא, תן לי נא ברכה. מסתער מאוד ילדי, המסב לא טוב. את הברכה לקח כבר אחיך יעקב. מה זה? זה לא פייר, לא יפה לגנוב. נשמע טוב יעקב עלי, הסוף שלך קרוב. יופי יעקב עלי, עכשיו קח את הצרור. פרח נא יעקב עד שהכעס יעבור. יש צדה לדרך וצמר נגד קור. עוד כמה שנים תוכל לאמא ללחזור. עשיו ויעקב עלי, איזה תאומים. עשיו ויעקב עלי, בכלל אינם דומים. עשיו דומה לאבא שרירי ובחסון. אבל לא יעקב עלי כמו אמא הוא גאון.